שואלים אותו על סוגיית ההסברה, אם הוא חושב שההסברה שלנו בחול היא מספיק טובה, והוא אומר לא. ואז שואלים אותו, מה, זה עניין כספי? ואז הוא אומר, לא, זה לא רק שאלה של כסף, הסיבה היא, כן אנשים, אתה מוקף באנשים, זה ציטוט, שלא יודעים לחבר מילה למילה באנגלית. צריך למצוא כאלה. I am בצלאל. Since Israel bombs began, This is not בסדר. The worker is not visa, is not שום דבר. He not can stay in my house. We have heard a lot of harsh words. Appreciate. ראש הממשלה נתניהו אומר היום בוועדת חוץ וביטחון, תגיד לי אם נפגעת מהדברים האלה, הוא אומר כך, זה כי פשוט בנושא ההסברה, זה פשוט כי אין אנשים, אתה מוקף באנשים שלא יודעים לחבר מילה באנגלית, צריך למצוא כאלה. הוא אומר שבסביבתו, הוא לא התכוון אליי, אבל אני... לא, ברור לי שלא התכוון אליך. I would hear the UNRWA file. Where is exactly? If you hide in it. Okay. Don't do like the UN. Don't hide it. איש ההסברה הבולט אילון לוי הושעה מתפקידו במערך ההסברה הלאומי. לוי יושב בבית כבר שבוע, הושעה מתפקידו, וספק גדול אם הוא יחזור אליו בסופו של דבר. My land grandmother perished during the war.